עזבו אותי, לא, אני לא רוצה למות. שיט, עזבו אותי. איך היא? ווי, חי, ווי. תביא לי בשר. אח. בואי אח. עזוב אותי, אח. אני אראה לך מה זה, אח. אף אחד לא רגעתי, אף אחד. עוד פעם חגו אותי. פאקרים האלה. אני אהרוג אותם. נמאס לי להיות נוב. אני סתם תמים קטן. גיי, נעלמו. שמתי את היצא. בוא נשחק. רגע, לא חייב לעלות. אין אוויר. וואו, חשוב שם. אין לי אוויר. אין אוויר. מה הורג אותי? אבל לא תדעו. איזה נוב. לא. אני באמת נוב. איזה